אנחנו בכלל ג' סעיף ז', סעיף ז' וסעיף ח' הם לא שייכים ישירות להלכות לשון הרע, אבל הם משליחים על הרבה מקרים שקשורים ללשון הרע, והסעיפים האלה לקוחים כמעט כולם מרבנו יונה בשערי תשובה. צריך לזכור ששערי תשובה אמנם הוא נכתב ונקרא כספר מוסר, אבל הראשונים והאחרונים מביאים ממנו ראיות הלכתיות. רבנו יונה, כידוע, מכירים אותו מבבא בתרא, היה מגדולי הראשונים, וספר שערי תשובה נחשב גם כמקור הלכתי לכמה וכמה דברים. אז הסעיפים האלה לקוחים משם, והם עוסקים בשאלה מאוד קריטית לגבי הלכות לשון הרע, והיא המצוות עשה שהווה דן את כל האדם לחב זכות. המצוות עשה הזאת, הרמב״ם מכליל אותה בתוך המצווה של בצדק תשפוט עמיתך. בכלל מצווה הזו, לדון אדם לחב זכות. למה זה קשור ומשליך על הלכות לשון הרע? בדרך כלל אדם מדבר על אדם בגנותו, כתוצאה משיפוט מסוים שהוא שופט מעשה שלו, דיבור שלו וכן הלאה. אבל אם השיפוט שלו מוטעה, אז כמובן שהגנות הייתה מיותרת ולא נכונה ופוגענית בחינם. ולכן חשוב מאוד לדעת את הכלל של השיפוט, כיצד אתה שופט מעשים של בני אדם. וכפי שאמרתי, הרמב״ם מכליל את זה במצוות עשה דאורייתא, שאומנם עיקרה לא עוסק בנושא הזה, אלא בהלכות בית דין, בצדק תשפוט עמיתך, אבל הרמב״ם כותב שהמצווה הזאת כוללת גם את המצווה הזאת לדון כל אדם לקו זכות, כך כותב גם הסמ"ג, הרמב״ם הוא במצוות עשה קופה עם זין, בכלל המצווה הזאת שהתחייב לדין את חברו לחב זכות. לא יפרש מעשיו ודבריו אלא לטוב. מה פירוש? מתי אדם צריך לדון לחב זכות? מתי הוא רשאי לדון לחב חובה? אם הוא רואה אדם שדיבר דבר או עשה מעשה, בין ממה שבין אדם למקום או ממה שבין אדם לחברו, יש לשפוט דברו ומעשהו לצד הטוב או לצד הזכות. אתה רואה אדם שנוסע בשבת, יכול להגיד שהוא מחלל שבת, אבל להגיד שהוא לוקח את אשתו ללדת או פיקוח נפש, יש לך אפשרויות. אתה רואה תלמיד ישיבה שמאחר לתפילה, אתה יכול להגיד אולי הוא יתפלל ותיקין עם הנצח המה, ואולי הוא יתעצל וקם מאוחר, יש לך שתי אפשרויות לפרש את המעשה שלו. אם האיש הוא יראה אלוקים, להתחייב לדון אותו לחב זכות, זה מדברי רבנו יונה, אפילו אם הדבר קרוב ונוטה אצל הדעת יותר לחב חובה. ואם הוא מן הבינונים, אשר יזהרו מן החטא ופעמים ייקשלו בו. אם הספק שקול, צריך להטות הספק ולחיו לחב זכות. כמו שאמרו חכמינו זכרם לברכה, הדן את חברו לחב זכות, המקום מדינה הוא לחב זכות. והוא נכנס בכלל מאמרו התברך בצדק תשפוט עמיתך. אז אם כן, המקרה הפשוט ביותר, כאשר יש שתי אפשרויות. האדם הזה הוא אדם בינוני, ייתכן שהוא חילל שבת, וייתכן שהוא נוסע לפיקוח נפש, האפשרות הזאת קיימת, האפשרות הזאת קיימת, שתי אפשרויות קיימות, אז זה כאילו כף מוזניים ששקולה, אז כאן מוטל עליך להכריע את הקו לחב זכות לפריצת עשה מהתורה, להכריע את הקו לחב זכות ולשפוט את האיש הזה לזכות ולא לחובה. אם הוא איש צדיק, יראה אלוקים, אז כאן אפילו אם הקו נוטה יותר לחב חובה, אתה צריך להכריע אותו לחב זכות. זה לא פרוטקציה שלא עושים לאיש צדיק, ומפני שזה גוף המשפיע על ההיגיון, כיוון שהאיש הזה הוא איש שבדרך כלל מעשיו צדיקים. אז יכול להיות שהוא נכשל בחטא, יכול להיות שהוא נכשל גם בחטא חמור, זה יכול להיות, אבל יותר סיכוי, אם יש לך אפשרות להבין שהוא לא נכשל, לתלות את זה שהוא לא נכשל. מדוע? כי אתה יודע שבדרך כלל האיש הזה הוא לא נכשל. ולכן באדם צדיק, גם אם הקף נוטה יותר לחב חובה,
אנחנו צריכים, אם אפשרי, להטות אותה לחיים זכות. ואם זה אדם בינוני, והכף נוטה יותר לחב חובה, אין מצוות עשה של בצדק לשפוט עמיתך, אבל נכון מאוד שיהיה הדבר אצלו כמו ספק, ואל יכריעהו לחב חובה. גם במקרה שהכף נוטה לחב חובה, לא להכריע על פי זה, אלא להגיד, נכון, הכף נוטה לכיוון הזה, אבל עדיין, אני לא יודע, אולי בכל זאת יש 10% סיכויים שקרה לכף זכות. אז לא להכריע, גם אם אתה לא יכול לדון אותה לכף זכות, כי הכף נוטה לכף חובה, והוא איש בינוני, אבל אתה צריך לומר, אני לא יודע, אני נוטה יותר לכף חובה, אבל אני לא יודע בוודאות. במקום שהדבר נוטה לכף זכות, שאז בוודאי אסור על פי הדין לדונו לכף חובה, והוא דן אותו לכף חובה, בשביל זה הלך וגינהו, לבד שעבר בזה על בצדק תשפוט עמיתך, עוד עבר בזה על איסור סיפור לשון הרע. אם כן, כל מה שאמרנו עד עכשיו, זה מצד הדין. מצד הדין, הכלל הוא, כמו שאמרנו, שאדם בינוני, אם הכף שקולה, מצוות עשה לדון אותה לכף זכות, ואם הכף נוטה יותר לכף חובה, אז הוא יכול לדון אותה לכף חובה בספק, אבל לא להכריע את זה בוודאות. אבל מצד מידה טובה זה לא כך. מצד מידה טובה, אפילו אם הכף נוטה לכף חובה, אומנם זה לא מצוות עשה של בצדק תשפוט עמיתך, אבל זה מידה טובה גם לדון אותו לכף זכות. מאיפה אנחנו יודעים את זה? הגמרא מביאה הרבה מעשים, מהם מעשים מאוד מאוד קיצוניים, שדנו אדם לכף זכות, והגמרא שיבחה אותם בגלל זה. המעשה המפורסם ביותר על אותו פועל שהיה שכיר ועבד הרבה זמן בשביל המשכורת שלו, ולבסוף הוא בא לקבל את שכרו, ללכת לביתו בחג, ואמר לו המעביד שאין לו. אז הוא אמר, תיתן לי חפצים, אמר אין לי, תיתן לי קרקעות, אמר אין לי, והמעביד הזה יש עשיר גדול, והלך לביתו ופחד נפש. אחרי החג הגיע המעביד שלו והביא לו את כל השכר ועם תוספת ועם הרבה דברים טובים ופייס אותו, והוא שאל אותו, כשאמרתי לך אין לי כסף מה דנת אותי? והוא השיב לו, דנתי אותך שאולי מצאת עסקה טובה והשקעת את כל הכסף, כשאמרת שאין החופצים, אולי משכנת אותה, וכך הלאה, כל דבר הוא דן אותו לך זוז. כשאמרתי שאין לי שום דבר מה דנת אותי, הוא אומר, אולי הידרת, נדרת את יחסיך וכן הלאה. אמר לו, העבודה שכך היה, באמת כל מה שאתה אומר כך היה, כשם שדנת אותי לך בזכות, המקום ידידך לך בזכות. עכשיו המקרה הזה, בוודאי שהוא נותן הרבה מאוד לכף חובה, כל סיכוי שהמעביד העשיר הזה אין לו כלום, ובדיוק את הכסף שלו הוא השקיע, ואת כל החפצים שלו הוא משקל, זה סיכוי נדיר מאוד, ובכל זאת הגמרא משבחת את המעשה שלו, מכאן, שגם איפה שאין מצוות עשה דאורייתא לדון לכף זכות, בכל אופן משובח מי שדן את האדם לכף זכות, ומי שמתרגל, לדון כל אדם לכף זכות. כמובן שזה מדובר בתנאי שזה לא גורם נזק לאחרים. אין חוכמה לדון לכף זכות כשיש סיכון שהאדם הזה פוגע באחרים, אז ודאי שצריך לנקוט כל אמצעי הזהירות. המידה הטובה לדון לכף זכות לא באה לגרום נזקים, היא באה למנוע נזקים, לא באה לגרום נזקים. במצב שאדם גם למקום, ראית אותו שהוא עשה מעשה מסוים שלא יכול להזיק לאף אחד, ואתה דן אותו לכף זכות במידה טובה, אפילו שזה הולך כל הכף לכף חובה. מדוע? כיוון שזה יכול להיות. אפשר להביא ראיה לזה מגמרא, גמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא כועס על העולם בכל יום, שואלת הגמרא כמה זרמו, רגע אחד הוא זוהר, שנאמר כרגע באפו, רגע אחד הוא זוהר.
ומי שיכול לכוון את הרגע הזה יכול לגרום לזעקים גדולים, כמו בלעם, כמו הסיפור שמובא בגמרא. אז כיוון שיש מצווה ללכת בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, אז בואו נחשיב כמה זה רגע לעומת 24 שעות. אז אם זה רגע זה כממראה, אז זה כמה שניות. אז היחס בין הזמן שהקדוש ברוך הוא דן את עולמו לכף זכות, לבין שהוא דן אותו לכף חובה, זה רגע לעומת 24 שעות. אז אם אדם הוא צריך ללכת לדרכי השם, אז זה צריך להיות האחוז שהוא דן את העולם לכף זכות, וזאת מידה טובה. אבל מצד הדין, וכפי שאמרנו קודם, באדם בינוני, אם הכף שקולה צריך להכריע על כף זכות, ואם הכף נוטה יותר לכף חובה, זה, הוא לא צריך להכריע על כף זכות, זה צריך להיות אצלו ספק. והמידה הטובה היא תמיד להכריע על כף זכות, כאשר זה לא משליך על פגיעה באנשים אחרים. השיטה איך להגיע לדרגה הזאת, אז היא שיטה אחת פשוטה, וזה כאשר קרה לך מקרה כזה, כאשר קרה לך מקרה שחשדו בך על עוול בכפך, וכל הנתונים הראו שהם צודקים, ולא יכולת להצטדק, כי כל מה שהיית מסביר לא היה עוזר לך, כי כל הנתונים היו נגדך, ואתה יודע שאתה צדיק, אתה לא עשית את הדבר הזה שמאשימים אותך. ואתה יודע שבכל זאת כולם, בצדק מבחינתם, חושדים בך, כי כל הנתונים הם נגדך, ואין לך דרך להסביר את זה. כשאתה עובר מקרה כזה, אז אתה צריך ללמוד מזה ולשקול מזה, איך אתה צריך גם לדון אחרים לכף זכות. כיוון שהיה לי מקרה כזה מעניין ונוגע עליכם, אז אני אספר לכם אותו. היו שנים שהפסרתי באנשים מיום שישי ללמוד כל היום ולא לבטל. היו תלמידים באחד השלבים שבימי שישי הם עושים בצהריים למרכז העיר, חוב בן יהודה, נפגשים שם הרבה מיני ישיבות, בכל מיני מקומות, אוכלים גלידה, שותים קפה וכן הלאה, ונזפנו בהם על זה. היה פעם שהייתי צריך לעבור ניתוח חניכיים, והרופא שלי היה ברחוב בן יהודה בירושלים, ומתי הלכתי? ביום שישי, כשאין לי שיעור, הלכתי לשם ועשיתי על ניתוח. אחרי הניתוח הוא אומר לי, אתה חייב עכשיו מיד לאכול 3 מנות גלידה. בשביל השיניים, החניכיים שלך. לך, עכשיו תקנה שלך. אז אני, טוב, מצוות הרופא, אז אני קניתי 3 מנות גלידה, אני לא יודע איך זה בדיוק עוזר, אבל כנראה זה עובד. ואז אמרתי לעצמי, יעבור פה בחור משורה לישיבה. נגיד, הרב אומר לנו ביום שישי לשבת ללמוד, והוא מסתובב פה במרכז העיר, ואוכל גלידה. לך תסביר לו, היה לך בדיוק ניתוח, כן, בטח, מה ניתוח, ובדיוק בבן יהודה, ובדיוק אמר לך לאכול גלידה, מה הסיכוי שבכלל מישהו יאמין לדבר כזה. אז אם אתה עובר דבר כזה, זה נקל עליך, גם כשאתה רואה אנשים אחרים, לדון אותם לך בזכות. אני אומר שוב, זה לא שייך ישירות ללחות לשון הרע, אבל כמובן זה משליך, הרבה, כי הרבה מהמדברים לחילות ולשון הרע זה כתוצאה בשיפוט שהם שופטים את האנשים מהר מדי לכף חובה.